השנה ימלאו 68 שנה לסיום מלחמת העולם השנייה. ביום הזה, אז, הפציעה השמש לראשונה אחרי 6 שנות אופל, וקרניה חשפו לעין כל את ממדי החורבן של עמנו. במאי 1945 הגיע מאוחר לעולם, מאוחר מדי, כש6 מיליון יהודים כבר לא היו בין החיים. לזכרם אנחנו מתכנסים היום, ונמשיך לזכור אותם עד אחרית הימים. אני מבקשת לפני הטקס הפורמלי להפנות את תשומת לבכם שבמהלך רוב ההזכרה יוקרנו על המסך שמות של בני משפחה של יוצאי קרקוב שנספו בשואה. השמות מסודרים על פי סדר א' ב' של שם המשפחה של מוסר השם, ואנחנו התחלנו במבצע של לצרף גם תמונות. אנחנו מאוד נודה לכם אם תואילו לשלוח לנו תמונות של נספים, תמונות סרוקות, כדי שנוכל להוסיף אותם למצגת. להדלקת הנר הראשון לזכר הנספים אני מזמינה את מר דוד רייזר, נשיא ארגון יוצאי קרקוב. מר רייזר, בבקשה. ויוצאי קרקוב מדליק נר זיכרון זה לזכר אבי בן ציון, אמי ארנה מבית רוזנבאום ואחותי רות. להדלקת הנר השני אני מתכבדת להזמין את זקן חברי השבט, את מר אברהם בן זאב, בן 102, בבקשה. כולו עולה לבד, אני מתפרע. כי מפחדים פה פיתוח שכולם עוזרים, אני צוחקת. לא עוזרים לו יותר מה שלא עוזרים. אני אברהם בן זאב, בן שיינדל ומרדכי זאב שכטר, מיוצאי קרקוב, מדליק נר זה זיכרון לזכר משפחתי ולזכר הנספים בקהילת יהודי קרקוב שנרצחו על ידי הנאצים יימח שמם. תראי, זה כל החלטה, זה כל סלום. להדלקת הנר השלישי אני מזמינה את גברת מרים עקביה, בבקשה. מרים עקביה מדליקה נר זיכרון לבת חשק וברוניה ומיוצאי קרקוב, אבי, אמי ואחי ושלושת ילדיי שהיו בטיפולים שלי, אהרונצ'יק, ארוש ואלה. הייתי בת 14 והם נספו בקהילת קרקוב
ונרצחו על ידי נאצים, יימח שמו. להדלקת הנר הרביעי אני מזמינה את פרופסור יאן גינוסר יחד עם בנו מיקי ועם הנכדה קרן. אני יאן גינוסר, בן יהושע ואנה הלנה גלוצוויג, מיוצאי קרקוב, מדליק את נר זיכרון הזה לזכר אמי האביבה, לזכר סבי יצחק וסבתי דבורה, ולזכר יהודי קרקוב אשר נרצחו על ידי גרמנים ועוזריכם, ולכבוד חסידי אומות העולם הבודדים אשר תוך סיכון חייהם הושיטו עזרה בימי האימה. ולהדלקת הנר החמישי, עוד פעם, 3 דורות. אני מקווה שזה עושה עליכם, שאתם מבינים את הרמז, הדורות הבאים צריכים להתחיל להשתתף. יעלו ויבואו רישה טרייביץ, הבת דליה והנכדה יעל. ומוריה הצטרפה אלינו, כל הכבוד. אני דליה טרייביץ', ביתה של רינה הופר טרייביץ', וביתה, זה מרגש, והבת של שמעון טרייביץ' ז"ל, בני קרקוב, מדליקה נר זיכרון לזכר משפחתה של אמי ומשפחתה של אבי, והמשפחה של אבי, ולזכר הנספים מקהילת יהודי קרקוב שנרצחו על ידי הנאצים, יימח שמם. להדלקת הנר השישי והאחרון אני מזמינה את מר מרצל קורצמן ואת 2 נכדיו, את הנכד אלעד והנכדה דור. אני מרצל קורצמן, בן ישראל וטובה קורצמן, מיוצאי קרקוב, מדליק נר זיכרון זה לזכר בני משפחתי שנספו בשואה, ולזכר סבי אלתר דוד הכהן קורצמן, שמת מות קדושים בהולכו מרצונו, בראש 300 חניכי בית היתומים, אשר בהנהלתו למשרפות באוז'ץ ב-28 באוקטובר 1942. יהי זכרם ברוך. אני מזמינה את ארי לנדר, בנו
בנו של איש קרקוב והמנהל המיתולוגי של תיכון עירוני A במשך עשרות שנים. תיכון? כן. לאמירת תהילים, קדיש ואל מלא רחמים. בבקשה, אנחנו רק ניתן לאנשים פה לרגע כדי שיהיה להם יותר נוח. את זכר משפחתי, סבא יהודה לייב וסבתא רבקה לנדה והדודה לאה שנספו בבלז'ץ. מצד שני, סבא רב מנחם מאיר ואסתר דוידזון ובנותיהם מלכה טוניה וגוסטה טובה ובעלה שמשון דרנגר שעמדו בראש המרד בגטו קרקוב. פרק פ"ג בתהילים. שיר מזמור לאסף. אלוהים על דומי לך, על תחרש ועל תשקוט אל. כי הנה אויביך יהמיון ומשנאיך נשאו ראש. על עמך יערימו סוד והתייעצו על צפוניך. אמרו לכו ונכחידם מגוי ולא יזכר שם ישראל עומדו. כי נועצו לב יחדיו עליך ברית יכרותו. עמולי אדום וישמעאלים, מואב והכרים, גבל ועמון ועמלק, פלשת מיושבי צור. גם אשור נלווה עמם, היו זרוע לבני לוט סלע. עשה להם כמדיין, כסיסרא יבין בנחל קישון. נשמדו בעין דור, היו דומן לאדמה. שיתמו נדיבנו כעורב וכזאב, וכזבח בצלמונה כל נסיכנו. אשר אמרו ניר שלנו את נאות אלוהים. אלוהי שיתמו כגלגל, כקש לפני רוח, כאש תבער יער וכלהבת אל העד הרים. כן תרדפם בשעריך ובסופתך תבהלם. מלא פניהם קלון ויבקשו שמך אדוני. יבושו ויבהלו עדי עד ויחפרו ויובדו. וידעו כי אתה שמך אדוני לבדיך עליון על כל הארץ. קדיש. יתגדל ויתקדש שמי רבה, ועל מה דברה חירותי והמליך מלכותי, בחייכם וביומכם ובחיי דכל בית ישראל, בעגלה ובזמן קריב ועמו אמן. יהא שמי רבה מברך לעלם ולעלמי עלמיה, יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא, ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי תקודשה בריחו. לאלה מכל ברכתה, שירתה, תושבחתה ונחמתה, ואמירן בעלמה במואמן. יהא שלמה רבה מנשמיה, וחיים עלינו ועל כל ישראל במואמן. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל במואמן. אל מלא רחמים השוכן במרומים, המצא מנוחה נכונה על כנפי השכינה, במעלות קדושים וטהורים, כזוהר כי המזהירים את כל הנשמות של קדושי קהילת קרקוב, שנהרגו, שנשחטו, שנשרפו ושנספו על קידוש השם בידי המרצחים הגרמנים הנאצים ועוזריהם. לכן ברחמים יסתירם בסדר כנפיו לעולמים, ויצרו בצורכם את נשמותיהם. אדוני הוא נחלתם, בגן עדן תהא מנוחתם, ויעמדו לגאולם לקץ הימים, ונאמר אמן. אני מתכבדת להזמין את מנהל בית הספר עירוני ה', מר יורם לוי, לשאת את דבריו.
אנחנו מודים לך, כי אני כבר יודעת שאתה תישאר עד הסוף, אנחנו מאוד מודים לתיכון עירוני על כל שיתוף הפעולה שאנחנו זוכים לו, לא יכולנו לבחור טוב יותר. לא אוכל לתאר בפניכם את התנאים בהם חיים עתה יהודי הגטו. רק יחידים יחזיקו מעמד, אשר יספו במוקדם ובמאוחר. גורלם נחרץ כמעט בכל מקומות המחבור, בהם מסתתרים אלפים. אי אפשר להדליק נר מחוסר אוויר. באמצעות המשדר שלנו שמענו שידור נפלא של תחנת השידור שווייט על הלחימה שלנו. העובדה שזוכרים אותנו מעבר לחומות הגטו מעודדת אותנו במאבקנו, חלום חי וקיים. ההגנה העצמית בגטו הפכה לעובדה. ההתנגדות היהודית המזוינת והנקמה הפכו למעשה. הייתי עד ללחימה מופלאה ומלאת גבורה של הלוחמים היהודים. בדברי מרדכי אנילביץ', יוצאי קרקוב היקרים. אני שמח שאני עומד כאן היום מולכם ומדבר בשם חברי הנהלת בית הספר, המורים והתלמידים. מכובדיי, יום השואה והגבורה עומד בסימן 70 שנה למרד גטו ורשה. לכן בחרתי לצטט את מרדכי אנילביץ', ראש הארגון היהודי הלוחם, אייל. מרד גטו ורשה נחשב לסמלה המובהק של ההתנגדות היהודית בשואה. המרד פרץ ערב חג הפסח והסתיים חודשיים לאחר מכן. זהו המרד העירוני הראשון באירופה הכבושה בידי גרמניה הנאצית, והמרד הגדול ביותר של היהודים. במהלכו הצליחו המורדים לגרום לאבדות רבות יחסית לאויב הנאצי. כיום אנו יודעים להעריך את אומץ ליבם והקרבתם של הלוחמים בגטו ורשה, שלמרות נחיתות במספרם ובאמצעי לחימה היו הראשונים שהתקוממו כנגד הכובש הנאצי. הם ידעו שהם לא יצליחו כנגדם, הם חזו את ההפסד מראש, הם היו מעטים מול רבים, דלי אמצעים, ועם כל זאת הם יצאו למרד הגבורה כדי לומר לנו ולכל העולם: לא ויתרנו בקלות, נלחמנו, לא הובלנו כצאן לטבח. מעשה הגבורה של המורדים יזכר להם לעד. אנו עומדים כאן שנה אחר שנה כדי לזכור את 6 מיליוני היהודים שנכחדו בידי הצורר הנאצי. הם עומדים איתנו כאן היום. לו רק ידענו את שמותיהם של כולם. נוכחותנו כאן במדינה ריבונית מעידה שניצחנו את מי שביקש להשמידנו. צר לי שלמרות כל הסבל של עמנו המלווה בעדויות ברורות, ישנם עוד כאלה שמנסים להכחיש את זוועות השואה כדי לערער על עצם קיומנו במדינה שלא ניתנה לנו על מטה של כסף. לא הרבה שנים עברו מאז שקבעו משרפות הגזים, העשן עדיין מתעמר, ריח השרפה ניכר בכל פינה ברחבי אירופה. טרם העולם עיכל את אשר קרה, אולם גלי האנטישמיות לא נעלמו ולא חלפו להם מן העולם. אלה הולכים וגוברים, בדיוק במקום שבו הם התחילו. אני שואל, מה עוד נותר לעשות כדי שהאנטישמיות תיעלם מן העולם? מכובדיי, קיומה של מדינת ישראל וקיום דור העתיד שלנו הם ההוכחה לנחישות של בני עמנו ששרדו בדרך לא דרך את השואה, ועליה לשמור מכל משמר, כי ערובה לכך ששואה נוספת לא תתרחש. אנו חייבים להישאר מלוכדים, חזקים, נחושים ואיתנים, להגן על מולדתנו. אתם הנמצאים כאן היום בשקט ובבטחה מניפים את דגל ישראל בגאווה ולא ביגון. זאת כיוון שיש כאלו הדואגים לכך. בעוד מספר חודשים תלמידיי בוגרי שכבת י"ב ייקחו חלק בהגנה ובהנהגת החברה והמדינה בישראל. הבוקר ביקשתי מהם שיזכרו שתמיד שעליהם לשאוף ליצור חברה אנושית צודקת ובריאה, חברה שתמשיך לקבל את המיעוטים והשונים ללא הבדל דת, גזע ומין, חברה אשר כבוד האדם והישגים בכל תחומי החיים יהיו נר לרגליה ויהוו אור לגויים, כדי לטפח עתיד טוב יותר לילדינו ולנו. נשאף, וביקשתי מהם את זה, לשלום בתוכנו ונתפלל לשלום עם שכנינו. יהיה היום הזה עבורנו יום זיכרון לעולמים, יום שבו לא נשכח את אשר אירע לעם היהודי.
יום שנזכור את הילד שלא הבין מדוע אמו אינה עונה לו, אמא אשר קודנה על ילדיה שנרצחו לנגד עיניה, על הקשיש שהושיט את ידו לפת לחם, ובמקום זה זכה למלכות נמרצות על ידי בן אנוש. שאלות רבות עולות לנו בזמן שאנו מבכים את 6 מיליוני היהודים, אולם השכל האנושי אינו יכול לענות על שאלות אלו ולעכל את השאלה. עלינו לעמוד על המשמרת כדי להזכיר את אשר אירע. אנו חייבים זאת לנספים. אנו חייבים לזכור ולא לשכוח. קטנו במספר לאחר השואה, אך רוחנו לא פחתה. אנחנו קטנים במספר כיום, אך משפיעים ותורמים לעולם בכל תחומי המדע, הטכנולוגיה ורפואה. תקווה אני שלאחר 74 שנים מאז שבעלות הברית שחררו את מחנות ההשמדה, נאזין להמיית ליבם של הניצולים, נספק את מזונם ונדאג לבריאותם. נשמור על ארצנו מכל משמר, תוך שאנו עונדים בגאווה את סמל הציונות, לא נאבד תקווה ולא נאמר נואש. כי אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום. תודה. לפני פחות מחודש ימים השתתפתי בקרקוב בשני אירועים לציון 70 שנה לחיסול הגטו בעיר. במוזיאון שבבית המרקחת מתחת לגשר, פוד אורואם, נחנכה תערוכת קבע חדשה שכותרתה מעבדת זיכרון. למרות שהמקום עצמו קטן, נעשה ניסיון לספר את סיפורם של היהודים שחיו בגטו, את סיפורו של הרוקח פנקביץ' והגורל הנורא שציפה לתושבי המקום. האירוע השני שהתקיים היה מצעד הזיכרון. אלפי אנשים, ובראשם ראש העיר של קרקוב ושגריר ישראל בפולין, צעדו בשלג במזג אוויר קר ואפור, מכיכר גיבורי הגטו הוא פלץ זגודה, דרך רחוב לבובסקה ועד לאנדרטה בפלשוב. בדבריו ציין ראש העיר כי לפני המלחמה רבע מתושבי העיר היו יהודים, ואת גורלם אמר וזכרם הקרקובאים לא שוכחים. מי שמזדמן לקרקוב כדאי שיקח בחשבון לבקר גם באתר הזה. ועכשיו יש לי 2 הודעות. ארגון מתנדבים בשם מחוברים לשואה יזם פרויקט שבו כל נר זיכרון מודלק לזכרו של אדם מסוים שנספה בשואה. זהו במסגרת נר אני זוכר. הבאתי כאן כמה דוגמאות, אתם יכולים לראות. הם הדפיסו איזה 100 שמות שונים על הפרטים של הנספה, ואפשר באתר שהם פתחו להדפיס נרות אישיים לכל אחד מבני המשפחה לפי רצונכם. בעלון הבא אני אפרסם את הכתובת, אבל רציתי להסביר לכם במה הדברים אמורים. וההודעה האחרונה היא, נמצא היום איתנו כאן אורח מפולין, הסופר, הצלם והעיתונאי מיקולאי גרינברג. כן, מי ששואל, כן, הוא מי שלנו. הוא הגיע לפנות בוקר מוורשה לישראל במטרה לראיין ילדים, כן, זה אנחנו, של ניצולי שואה. את הרעיונות הוא יפרסם אחר כך בספר. מי שמוכן להתראיין באנגלית יפנה למיקולאי. מיקולאי, please stand up for a second. הנה הוא. אז כל מי שבן דור שני ומעוניין ומוכן ורוצה לדבר, מיקולאי מדבר אנגלית, לא צריך לדעת פולנית, בבקשה לפנות אליו ובטוח תתפרסמו. בזכות אורחכם, לא בזכותכם. עכשיו אני מבקשת להזמין את פרופסור חיים קנובלר, שהוא לא רק בן ליוצאי קרקוב וסולוניקי, ולא רק פסיכיאטר, אלא גם נגן מוכשר ומחונן. יחד עם הזמר והחזן מנחם גולן, ויחד עם מולה שעל הפסנתר, הם ינגנו וישירו לנו משיריו שיר של מרדכי גיבירטיג, איש קרקוב את קינדריון.
מולה סייביץ' שאתם מכירים אולי מהופעות קודמות, הוא המלחין ופסנתרן הבית של הקלייזמנים בצפת, וההפתעה שלנו היום הוא הזמר והחזן שחזר אחרי שירות של שנים באירופה, מנחם גולן. ואנא הצטרפו אלינו. רואים טוב את המילים של קידריה? לא במיוחד. אז אתם ודאי צריכים... לא שומעים אותך.
לא קרוב מדי לנייר. וגם לא לדגל. וגם לא לדגל. ככה? יותר רחוק. אני מזמינה לספר לנו מקצת ממקורותיו בזמן המלחמה. מר דוד רייזר, בבקשה. גם בצד השני. בסדר. בתחילת המלחמה, ב3 לספטמבר 1939, ברחתי כמו רבים גברים של קרקוב מזרחה כדי לברוח מהקלקסים הגרמנים שאבי התנסה באכזריותם כבר לפני זה, כי היינו גרים בגרמניה עד 35. אני חזרתי ב-1940 לקרקוב בהוראה של אבי לקחת אמי ואת אחותי ולהביא אותם ללבוב, למברג, כדי לברוח מזרחה לתוך רוסיה. אך לא הצלחנו. קודם כל, אמי היה אצלנו הרבה פרוות של לקוחות, כי אבי היה פרוון, ודיברו אז בזמנו שהמלחמה תיגמר תוך כמה שבועות, והיא אמרה איך אני יראה בעיני אותם הלקוחות שהשאירו אצלנו את הפרוות שלהם ואי אפשר להחזיר אותם. לא קיבלנו ב-41 כן קרטר כדי להישאר בקרקוב ועברנו לבוכניה. שם היינו עד ראש השנה 1942. אז אספו אותנו בכיכר גדולה, כי 3,500 יהודים, והיינו שם יושבים על הרצפה, אסור היה לזוז, לא לשירותים, לא לשתות מים, שום דבר. ביום השלישי באו לקדמת המגרש מכוניות מסע, הסתובבו עם הצד האחורי אלינו. הגרמנים בחרו כמה בחורים חסונים והוציאו את כל הזקנים לקרבת המכוניות, ואז אני גם ראיתי וגם שמעתי כשזרקו האנשים האלה, זרקו את הזקנים על הפלטפורמות של המכוניות, המסע, גם את הצעקות וגם את השקירה של הצעות. זה היה דבר נוראי. אני ניצלתי כי נבחרתי ביחד עם עוד 170 בחורים לסלול מסלול המראה למטוסים בשדה תעופה רקוביצה בקרקוב. התנאים שם היו כל כך איומים, שבתוך 170, תוך כמה חודשים מתו כמעט חצי אנשים. בסוף ינואר 43, ברחתי משם מהמחנה הזה, הסתובבתי, סבלתי בכל מיני תופעות של מחלות.
ונכנסתי חזרה לגטו בוכניה. שם נכנסתי לבית חולים והייתי בטיפול כשבוע ימים, ושם יצאתי בגלל זה שמדי פעם ופעם היו גרמנים נכנסים לבתי חולים, לוקחים את החולים וגם את הצוות הרפואי והיו הורגים אותם. אחרי עוד כמה זמן לא רב תפסו אותי ביחד עם עוד קבוצה אנשים והביאו אותנו למחנה פלשות בקרב. אני לא אספר את כל מה שקרה שם, אני מספר רק מקרה אחד שאני לא יכול לשכוח עדיין. היה לי בן דוד שלי בגילי שנה יותר מבוגר, והוא היה חולה בטיפוס. הוא אחרי כמה ימים יצא החוצה, תפסו אותנו בתוך המחנה פלשות כדי לפרק קרשים לבניית צריפים במחנה. הבן דוד שלי אחרי הטיפוס היה מאוד חלש, והשוטרים היהודים במחנה אמרו לו, תשב, תנוח, תשמור על הבגדים. זמן קצר אחרי זה הופיע בצריף שלא רחוק משם, גט, מפקד המחנה. הוא קרא לשני האנשים האלה שישבו ושמרו על הבגדים, אחד הבן דוד שלי והשני, אחד בשם רייטר, אמר להם להתקרב לחלון, להסתובב עם גב אליו, הוא ירה ברופם והרג את הבן דוד שלי 3 מטר ממני. ואני הרגשתי כאילו שאני קצת אשם בזה שהוא מת. אני לא יכולתי להציל אותו, אבל הרגשה הייתה איומה ולא עוזבת גם היום. אחרי המלחמה בקרקוב, בינואר 45, השתחררתי מהצורר מהמחנה בצ'רסוכוב ובאתי לקרקוב. אני הלכתי ברחובות ובכיתי כי קרקוב הייתה יהודית לפני המלחמה. 70,000 יהודים היו גם בקרקוב, ולא ראיתי אף יהודי ברחובות. ואז ניגש אליי בן אדם ואומר, אתה היית בעקיבא וציירת שם את הפלקטים, אני צריך אותך. אמרתי, אני לרשותך. והוא העביר אותי קורס של 2-3 לזיוף מסמכים ופספורטים. ואז זה היה בריחה, זה היה ארגון שעזר ליהודים לברוח מפולין בצורה בלתי לגלית ולהגיע לארץ ישראל. ואני עבדתי בתנועה הזו כשנה וחצי, ואחר כך עם אשתי בת קרקוב במשפחת רימברג, נסעתי גם אני לארץ ישראל. תודה לדוד. אני מזמינה את סטניה, היא אסתר מנהיים, מבקשת להקדיש את דבריה לזכרה של אמא, השם ייקום דמה, ולכל האימהות היהודיות שנספו.